מצטרף אלינו ראש המל"ל, צחי הנגבי. שלום לך. שלום, ערב טוב. הסיכול המוצלח אתמול בג'נין, אנחנו מכירים את זה מרצועת עזה. אנחנו לקראת שינוי המשוואה ביהודה ושומרון, או שמדובר באירוע טקטי נקודתי? אנחנו במערכה, היא החלה לפני למעלה משנה. יש למעשה החמרה בהתרסה, בפעילות, בהכוונה בין רצועת עזה לבין יהודה ושומרון. הפעולה המוצלחת אתמול של חיל האוויר למעשה מבטאת עליית מדרגה בנכונות שלנו לעשות שימוש בכלים אפקטיביים כדי לפגוע בטרור בזמן אמיתי, עוד לפני שהם מבצעים את פעולות הרצח שלהם. ולמעשה מה שהובהר אתמול, אף אחד לא חסין בשום מקום מפני כל פעולה התקפית של צה"ל. זו פעולה שתימשך? ככל שהטרור יימשך ואין סיבה להטיל ספק בכך שיש מוטיבציה גדולה והולכת בגלל המעורבות האיראנית, הכסף האיראני, אמצעי הלחימה שהאיראנים מנסים להזרים לתוך השטח, אין להניח שהטרור הזה ייפסק, ללא שאנחנו נפעל נגדו ובאמת נביא לפעולה משמעותית ויעילה נגדו. ופעולה כזו משמעותית, יעילה ועדיפה על פני מבצע צבאי גדול, לצורך העניין בצפון השומרון? בעת הזו אנחנו לא מפרטים כמובן את התוכניות, גם טרם נפלו החלטות, אבל אנחנו פועלים על פי מודיעין מדויק, כדי לוודא שככל שהדבר אפשרי, וראינו שב-95% מן המקרים הוא אפשרי, אנחנו מסכלים מבעוד מועד כל כוונת רצח וזדון. כן, ובכל זאת, מה כן יכול להביא את הדרג המדיני לקבל היום החלטה שהגיעה נקודת הזמן לבצע מבצע משמעותי, שאולי באמת יכול לגדוע את ידם של כל ארגוני הטרור ברחבי יהודה ושומרון? אנחנו לא רואים היגיון, מגי, לספק מידע מוקדם לאויבים שלנו, אבל אני יכול לומר לכם ולך ובאמצעותך לציבור הרחב, שאנחנו שוקלים את כל האפשרויות. יש הנהגה צבאית והנהגה מדינית שאינם מרפים לרגע. כלומר, אתם לא פוסלים מבצע. סליחה? אני אומרת, כלומר, אתם לא פוסלים מבצע. אנחנו לא יכולים לעדכן את האויבים שלנו בדבר התוכניות שלנו. זה לא דבר שמן הראוי שנעשה. אבל הם מרגישים את נחת זרוענו בכל מקום. אני מקווה שגם תהיה לכך תוצאה משמעותית, כי אנחנו מחויבים להביא לאזרחי ישראל ביטחון. ואם אנחנו נאפשר לתופעה הזאת לצמוח, אנחנו נפגוש אותה כמו בעבר, בבאר שבע, באלעד, בבני ברק, בתל אביב, בכל מקום שבו הם יוכלו לקטול יהודים, הם יעשו את זה, אלא אם כן נמנע את זה בעוד מועד. טוב, זה חצי תשובה. יש עוד חזית מול חיזבאללה על גבול הצפון. יכול להיות שאולי קצת נרדמתם שם בשמירה? לא, הנושא הזה משום מה הוצג בתקשורת כזה הפתעה, אבל אנחנו מכירים אותו מזה שבועות ארוכים. יש שם איזה שני אוהלים שחיזבאללה מיקם 30 מטר. אז למה לחכות כל כך הרבה זמן כדי להתמודד עם הדבר הזה ולא לפורק את האוהלים? אנחנו בחרנו שלא לפנות אותו באמצעים כוחניים. מדובר בחריגה של 30 מטר. אנחנו הבאנו את הדברים באופן מיידי, כבר לפני שבועות, לגורמים שעוסקים למעשה ב... ניהול המחלוקות בגבול ישראל לבנון, שזה יוניפיל וצבא לבנון וממשלת לבנון וגם גורמים בינלאומיים. העברנו את המסרים שלנו. אז מה אתה אומר, זו פרובוקציה ולא איום? כן, תשמעי, שני האוהלים האלה מאיימים, לא מאיימים על אף אחד, אבל הם מייצרים מחלוקת. במקום שבו החיזבאללה מנסה כבר מזה שנים לייצר עימותים, בטענה שהגבול הכחול, כפי שגם ממשלת לבנון וגם ישראל מכירים בו וגם האום, זה לא מקובל עליהם. אנחנו לא נגררים לפרובוקציות האלה, אבל אני יכול לומר לך... אז עד מתי ישראל תמשיך עם המאמצים הדיפלומטיים ולא תפעיל כוח צבאי? לא אומר ככה, אם תראייני אותי בעתיד, זה כבר יהיה כשלא יהיה שם שום אוהל מעבר לקו הכחול. עוד אירוע בצפון, זה המהומות עם הדרוזים. אתם ערוכים גם שם להסלמה כזאת או אחרת? אנחנו הבהרנו שבמדינת חוק, כל מי שיש לו תרוניה כנגד פעולה של הממשלה או של המדינה, זכאי לעשות את זה, אבל לא באלימות. ולכן אנחנו דוחים על הסף ודחינו על הסף כל פעולה אלימה. ויש את האנשים ברמת הגולן
שלא מכבדים את ההכרעה של בית המשפט, שאישר פעם אחר פעם את הלגיטימיות של בניית הטורבינות, שזה בסך הכל ניסיון לספק חשמל נקי ולא מזהם לאזרחי המדינה, כולל לאזרחים ברמת הגולן. כאן המחלוקת הזאת למעשה הוכרעה על ידי בית המשפט, וכפי שאכן מדינת ישראל הבהירה, אנחנו לא ניכנע לאלימות. יש חג הקורבן, אין לנו עניין בימי חג לייצר עימותים מיותרים, אבל לאחר שהחג הזה יעבור, אנחנו נמשיך לממש את המדיניות שלנו, כפי שמן הראוי שמדינה ריבונית וגאה תבצע. ראש המל"ל, צחי הנגבי, תודה רבה.